שבת שלום לכם. יום שישי הגיע, והיום יש לי תפריט בדיוק לאנשים שאין להם את כל הזמן להיכנס למטבח. נכין תפריט שהוא מאוד מאוד קליל. שומר צלוי בהדרים וגבינת עיזים, דג על תבשיל קצר של פריקסה, וסנדוויץ' פתוח שמדיוני פילה. אין לנו זמן, בואו נתחיל. אנחנו מתחילים במנה של שומר, צלוי בהדרים. וכל מנה טובה מתחילה בירקות טריים, איכותיים. הנה כבר מגיע אליי השליח. ככה אני אוהב שזה מגיע אליי. בין טמפרטורה נכונה, טרי, תודה רבה, שבת שלום. יש לי פה טימין, ויש לי פה עלי זעתר, ובזיליקום, ונענה טריה. לימונים טריים. אי אפשר להתחין ארוחה טובה בלי חומרי גלם טריים. תראו את החגיגה של הצבעים שיש לי פה. אנחנו מתחילים עם השומר. יש לי פה את הסיר זכוכית הזה, חסין מאש, זכוכית מחוסמת, יושבת לי בדיוק על מתאם לאינדוקציה, ואליה אני מכניס כבר מיץ תפוזים. המנה שלנו היא קצת מתקתקה, אנחנו נוסיף לה סוכר, ובשלב הראשון אנחנו רוצים טיפה לצמצם את מיץ התפוזים עם הסוכר. יש לי פה שומרים יפהפיים, ונחלק אותם לארבע. נניח אותם בתוך מיץ התפוזים. אפילו עוד איזה חצי אחד, זה יפה, ונכניס פנימה. בזמן שהשומרים מתבשלים במיץ התפוזים, שאני עוד מעט אוסיף לזה עוד דברים ויתבל את זה, אני אכין מפה שני בורסקטות מבייבי חלות, שעליהם אני בעצם אשים את הגבינה עיזים שלנו, שזה חלק מהמנה. משתמש בחיתוך הזה, אני רוצה לעבוד עם הגבינה על החלק העליון. יש לי פה גבינה עיזים מסוג ברי. פרוסה עבה, כיפית. בדיוק בצורה הזאת. על זה אני שם מעט דבש. חיבור של דבש וגבינה עיזים. עם מעט חום מהתנור, זה חיבור אלוהי. שים קצת פלפל גרוס, טימין. באותו הזדמנות, אני גם אכניס טימין למיץ תפוזים שלנו. אני מוסיף לסיר גם עלים של זעתר. זעתר, תפוזים, שומר, יוצרים לנו בסופו של דבר את אחד הטעמים היותר טובים שאני מכיר. אז בינתיים יש לנו ככה, מיץ תפוזים עם מעט סוכר, שומר, זעתר וטימין שהם מצטמצמים. יש לנו פה את שני החליות שלנו עם גבינת הברי, דבש, טימין, פלפל שחור שמחכות להיכנס לתנור. אני רוצה להוסיף לשומר שלנו גם קצת צ'ילי אדום. כמה פרוסות כאלה. זהו, אנחנו ניתן לו להתבשל בכיף. מיד אני הולך להכין פה שייק של אבטיח, ואז אנחנו נחזור לשומרים שהם יהיו מוכנים, רכים, טעימים, ספוגים בטעם של ההדרים. כבר חוזרים. טוב, מה שאני אעשה עכשיו, אני אוסיף לתוך הנוזל של התפוזים והשומר כמה קוביות חמאה. זה יעשה לנו אמולסיה, וזה רכך את הרוטב ויעדן אותו. ממש ככה, שניים כאלה. שתיים, שלוש קוביות, אני סוגר את הסיר. בזמן הזה אני מכניס לתנור את החליות שלנו עם הגבינת ברי והדבש. ונראה לי שאפילו יש לי קצת זמן לפנק את עצמי באיזה שקע בטיח. יש לי פה בטיח נחמד. אנחנו נחלק בין לבין. יש לי פה בטיח לשקע, אבל לא נראה לי שאני אצטרך להשתמש בהכל. אז בואו נראה. נשים חלק בתוך בלנדר רחב שיש לנו פה. ואת אלה שנשארו לי, יש לי פה שקיות, שקיות אטומות, שאני יכול לפתוח, לשים בפנים את האבטיח, לסגור חזרה, לשים במקפיא, וכשאני ארצה להשתמש, יהיה לי אבטיח קפוא, וזה נראה לי ישמש אותי בדיוק למה שאני צריך. מאוד פשוט, 1, 2, 3, ולמקפיא. בהזדמנות הזאת גם יש לי פה קרח, נוסיף קצת קרח לאבטיח. נשדרג את זה קצת עם קצת נענה בפנים.
כמה עלים של בזיליקום. יופי, השייק שלי מוכן. יש לי פה כוס נחמדה. נשים בה כמה קוביות קטנות של אבטיח. נמזוג מהשייק. עלה של נאנה. עכשיו אנחנו נעבור לתבשיל שומר שלנו. מתחילים קודם כל בשומרים, נשים אותם בצלחת, ואז עליהם אנחנו נמזוג את הרוטב, כי הרוטב זה כל מה שכיף לנגב. לא לשכוח קצת מהפלפלים, גם העשבים שלנו, של הטימין. וכמובן, כמובן, כמובן, הבורסקטה של הגבינת עיזים. איזה יופי, מושלם. פשוט מושלם. נגיש אחד פה. ואחת אני אשמור לעצמי. עוד כמה עלי טימין טריים, שאותם אנחנו נפזר על המנה. מלמעלה. וממש עוד טיפה של דבש, שאותו אני רוצה לשים על הגבינה ככה. שוב פעם פלפל גרוס. זאת מנה ראשונה, קלילה, כיפית, לארוחת שישי מקסימה, שיהיה לכם בתיאבון. אם גם לכם יש מתכון מנצח לשבת, שלחו אותו אלינו ואולי תזכו בפרס. מתנ"ס הלכות קורל, ארוחה מנצחת אצלכם במטבח, בכלים שיהפכו כל שולחן למלא סטייל. משק לגזיאל, מסורת של בשר איכותי מגידול מקומי. סנו סושי זקיות זיפר עם סליידר, לסגירה ולפתיחה חוזרת, נוחה וקלה במיוחד. מתנת בראון מולטי קוויק 7, מוט בלנדר בעל עוצמת לחיצה משתנה, לשליטה במהירות החיתוך של בראון. חפשו את סמלי המחזור על האריזות ותדעו מה הולך לאיזה פח. תמחזרו, זה מה שעושים היום. תמיר. רגע לפני שממשיכים למתכון הבא, חשוב ביותר למחזר. כל האריזות שהשתמשנו בהם מקודם בחומרי הגלם שהיו בתוכם, הולכים למחזור לפח הכתום, והם הולכים לשם בשביל שיוכלו ליצור מהם דברים חדשים, שזה דבר שהוא חשוב מאוד לשמור על איכות הסביבה. ג'פרי, יכול לבוא לעזור לי, כמו כל פעם, בבקשה, לפח המחולק, לצד הגדול, הרחב, שים את זה שם, משם זה ילך לפח הכתום. אני מזכיר שוב פעם חברים, למחזר זה חשוב לשמור על איכות הסביבה. המתכון הבא שלנו, דג צלוי בתנור על תבשיל פריקסה. פריקסה זה אחד המאכלים האהובים במדינה שלנו. לפי דעתי, אם היו עושים עסק כזה בחול, היה עסק אחד המצליחים שיש. בחרתי לקחת את מרכיבי הפריקסה, לעשות מהם מעין תבשיל זריז כזה, לצלוא דג בתנור ולהגיש את זה מעל. בואו תראו. דבר ראשון שאני אעשה, אני אכניס דג לתנור. נייר אפייה עבה במיוחד. בדיוק מה שאנחנו צריכים, אנחנו נשים בו קצת שמן זית מעל. מריחה קלה, מלח גס על השמן זית. נוציא לנו פה דג אחד. עוד מעט שמן זית על הדג. מלח גס גם קצת על האור. וזה נכנס לתנור, 180-190 מעלות, 7-8 דקות. התנור הזה, גם אם לא הדלקתם אותו מראש, תוך 3 דקות הוא מגיע לחום המקסימלי שאתם רוצים. ונעבור לדבר הבא, שזה התבשיל שלנו. יש לי פה גרגירי חומוס, נסנן אותם קודם כל. את הגרגירים עצמם אני שם במחבת, מוסיף שמן זית. טיגון של גרגירי חומוס מוציא מהם טעם הרבה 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 יותר טוב. אני אוסיף שן שום אחת קצוצה.
יותר משני החלקים הצדדיים. יש לי פה זיתים שלפני כן חלבנו אותם במים פעמיים שלוש כדי להוציא את המרירות שלהם. זיתים מגולנים, אני מוסיף פנימה. ניקח בצל ירוק וכוסברה טריה. ניקח אותם לשטיפה. את הבצל אני חותך לקטעים. הוא ייכנס ממש לקראת סוף התבשיל, ואת הכוסברה גם כן בחיתוך גס, לא קיצוץ, אלא חיתוכים כאלה, וגם היא תיכנס בסוף התבשיל. יש לנו פה תפוחי אדמה שבישלנו אותם לפני כן. בעזרת הסכין החדה הזאת אנחנו פשוט נחתוך אותם לשישיות כאלה, או לרביעיות, תלוי בגודל תפוח אדמה. לתבשיל עצמו, לזיתים, לשום ולחומוס, אני מוסיף לימונים כבושים. גם צ'אנקים כיפים כאלה, לא קצוצים. מטבל במעט הריסה. אתם תבחרו מתוקה או חריפה, אני בחרתי בחריפה. מלח. זה השלב להכניס את תפוחי אדמה. ולשחות על כל זה לימונים. בעצם יש פה את כל מה שמרכיב פריקסה טוב, סנדוויץ' שאתם מכירים, רק בצורת תבשיל. אני אוסיף עוד מעט שמן זית לפה, יותר בשביל הטעם, ואת הירוקים שלנו. ערבובון קטן. ובעצם לא נשאר לי הרבה, חוץ מלצלחת את המנה. זהו, אפשר להוציא את הדג מהתנור. ניקח צלחת הגשה, לבנה יפה בוהקת, שמים כמות נחמדה פה. דרך אגב, זה יכול לשמש גם כסלט חם או כסלט קר, מדהים. או באמת, אם בא לכם מילוי לסנדוויץ' פריקסה, לכו על זה. אז אני עשיתי את זה כתוספת. את הדג אנחנו נשים פה, מעט שמן זית. קצת פלפל גרוס על הדג. כמה לכוסברה טריים. חברים, דג צלוי בתנור על תבשיל פריקסה, אחד המאכלים היותר טעימים שיש, כיפים לשבת, כלילים וכלילים להכנה. תיאבון. טוב, האמת שבין לבין בא לי לפנק אתכם באיזה פלטה צלט כזאת נחמדה, מאוד מאוד פשוטה. יש לי פה חסות. אנחנו נסדר אותם פה מסביב, פשוט בצורה הזאתי. זה יהיה התחתית שלנו, ואני אקח פה את העלי אנדיב, יש לי פה גם אנדיב לבן, גם אנדיב סגול, נוריד להם את הראשים, ונמשיך לסדר אותם בצורה כזאתי. זה מנה שהיא מגיעה למרכז שולחן בכיף, גם נראית יפה, גם מוסיפה המון טריות לארוחה. זה האנדיב הסגול. יש לי פה עוד סוג של חסה, וזה החסה התאילנדית, וזה הבוקצ'וי שלנו, גם אותו אנחנו יכולים לאכול כמו שהוא טרי, ללא בישול. עושים חיתוך ועוד חיתוך. זה מין סלט פראי. ככה שאפשר לנשנש אותו תוך כדי הארוחה. עלים של בצל ירוק. תמיד, תמיד, תמיד מוסיף, תמיד הוא טוב. ונחתוך פה לקטעים. נסדר את כל זה. טוב, מה שאני רוצה עכשיו לעשות, זה להכין איזה רוטב קטנצ'יק. קודם כל, כמה בצלים כאלה פה מפוזרים. כל בצורה חופשית, כל ברמה של עושר וכיף.
ונכין גם רוטב. בשביל הרוטב אני קוצץ בצל. רוטב פשוט פשוט. בצל קצוץ. שם אותו בקערה. אני מוסיף פנימה מעט חרדל. יש לי פה סילן. מעט מלח. פיפר גרוס. שמן זית. ערבובון קטן של הכל, סקוויז של לימון. את הוויניגר את עצמו אנחנו פשוט מפזרים מעל בצורות כאלה. אנחנו לא רוצים לחבס את הסלט, אלא לתת לו ככה בצורה חופשית, שעדיין יראה טוב על השולחן ועדיין יהיה את כל הטעמים מפוזרים. יש פה דובדבנים מדהימים. שחבל לא להשתמש בהם, הם מתאימים לסלט בטעם, וכמובן מוסיפים את היופי. ואם כבר אמרתי דובדבנים, אז אני גם מוסיף גבינה, גבינת עיזים טובה, יש לי פה גבינת ברי, קח את הגבינה, נחתוך צ'אנקים כאלה גסים יפים. פשוט בצורה הזאת. זה בשבילי לנשנש, שמן זית. כמה פיסטוקים טובים. אתם יודעים מה? גם צ'ילי, אבל חתיכות שיראו אותם, כדי שלא יהיה הפתעה לאורחים. נשים אפילו על כל גבינה אחת, כדי שהם יראו את זה, שלא יהיה הפתעה. אחד פה, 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 ופה, ופה. וחברים, סלט פראי, מרכז שולחן, המון ירוקים, גבינת עיזים טובה, דובדבנים, ונגרת חרדל. מה יכול להיות רע? אם גם לכם יש מתכון מנצח לשבת, שלחו אותו אלינו ואולי תזכו בפרס. הפתרון המושלם למי שתייה. חם, קר ומתוהר. ניגה, טעם היוקרה. תתאימו את התנור שלכם לסגנון שלכם. תנור בעיצוב גרפית של קופר בוש. הגיע משלוח מקרמלה. עכשיו צריך להכין משהו טעים. קרמלה, יותר מסתם משלוח. יש סכינים, ויש סושף, השפיץ של הסכינים במטבח. סושף. אנחנו נכין סנדוויץ' פתוח של מדליוני פילה עם פיפל חריף, זוקיני, עגבניות, שום, בצל ירוק. בואו נתחיל. דבר ראשון שאני רוצה זה לקחת את החלית הזאת, להוריד לה את המכסה. אני מוציא את החלק הפנימי, אנחנו ננשנש אותו תוך כדי. בעצם אני יוצר מעין קופסה קטנה. נייר אפייה. נרפא את התבנית. נניח את החלית פה, את המכסה שלה פה, מעט שמן זית, וזה ייכנס לתנור. יש לנו פה נתח של פילה, בשר, מזנים, נבחרים, נתח ישראלי, מקוצב, מוכן לעבודה, מוציאים את הנתח. המחבת שלנו כבר התחממה. אנחנו נפרוס פרוסות יחסית יחסית עבות. תכף אתם תבינו למה. חושב ששלוש כאלה הספיקו לנו. שמן זית. וצריבה ראשונה. בזמן שנצרבים, אני חותך את הבייבי קישואים הנפלאים האלה. אני מכין שום מהם חצאי פרוסות, פלפל חריף, את הנתח אני הופך, אני לא רוצה לסיים אותו עד הסוף, ניתן לו הפיכה לעוד צריבה ואני יוציא אותו וימשיך את שאר הדברים בתוך המחבת.
כבר יש לי פה צלחת שתחכה לנתח. שים עליה אפילו נייר. את הפלפל החריף, אני חותך גס. ובינתיים הנתח יחכה לנו פה. עכשיו אני מכניס פנימה את הקישואים, פלפל החריף, ועוד כמה שניות גם את השום. נוסיף עוד שמן זית למחלט. שמן זית בסוף יהיה הרוטב שלנו לכל הסיפור הזה. שום, עגבניה בחיתוכים גסים. קפצה קלה. קצת נוריד את האש. לוקח בצל ירוק טרי. שטיפונת קלה. ומוסיף גם אותו למחבת. לכל התענוג הזה אני מוסיף עגבניות, עלים של פטרוזיליה, מחזיר פנימה את הפילה לעוד דקה, לא יותר. עכשיו אני שם פלפל גרוס ומלח גס. ובדקה הזאת יש לנו גם זמן לעשות קצת סדר וניקיון. זה סדר קטן. יופי. הפילה מוכן, אנחנו ניגש לתנור לראות מה קורה עם החלה. או, מעולה. יופי, החלה שלנו קריספית. בואו נגיש אותה בתבנית הנכבדה הזאת. מה שאני עושה, אני פשוט נמלא את החלה בכל טוב של פילה. אני הייתי עכשיו מאושר לקבל סנדוויץ' כזה, ואני מכין את זה בשבילכם. ואז את הכל מעל הפילה, על החלה למעלה, צורה כזאת. אם אתם רוצים ככה להקסים את האנשים, אז זה מסביב. רגע לפני סיום התוכנית, אני רוצה להזכיר לכם שוב פעם למחזר. את כל המוצרים שעבדתי איתם, שמרתי את האריזות בצד, יש לי פה את הפח המחולק. אני שם את זה בחלק הרחב. מפה זה הולך לפח הכתום. חברים, חשוב למחזר, בואו נשמור על הסביבה שלנו. וזה הסנדוויץ' הפתוח שלי. ואם נסכם את מה שהיה לנו היום, אז התחלנו בשומר צלוי בהדרים עם גבינת עיזים. ועברנו לפילה דג עם תבשיל קצר של פריקסה. וסיימנו בסנדוויץ' הפתוח של הפילה. וזאת שבת עם עבודה קלילה, שבת כיפית, שיהיה לכולכם שבת מהממת, אוהב אתכם, ניפגש שבוע הבא.